טוב, היום נלמד משהו מהרב קוק זצ"ל, מאמרי הראייה, עמוד 329, שנקרא חיבת ירושלים. אומר הרב, ומחורבות ירושלים כל יוצא, בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי לי שהחרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתי את בניי לבין אומות העולם, והקול קורא עוד, והבת קול מנהמת כיונה, אוי לו לאב שהגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. ובת קול אשר בכל נחיים רק היונה היא מנהמת, זה שנות 2000, הולכת היא וחודרת בכל משך התקופה והדורות, מדברת היא בכל נעימתה אל הלבבות ואל כל הנשמות, אל הנשמות החיות ואל נשמות המתים שהלכו לעולמם ובצרור החיים הן צרורות. גם מתים באשמנים יחכו ליום יבקו אורי שחרייך. וכל נעמת היונה המנהמת, הנה חודרו לתוך מעמקי לבבנו. ירושלים עיר הקודש. מקדש מלך, מקדש מלך עולמים ובית ממלכה מעולם לממלכת כהנים וגוי קדוש. ירושלים עיר האלוהים סלע, כשהיא חרבה ובזויה ושוממה, שמיים צועקים מרה, ומלאכי שלום מר רבקיון. ובת קול המנהמת כיונה ואומרת, אוי לי שהחרבתי את ביתי, צועקת היא באוזנינו בקול כחולה. מתגברת היא הנעימה ואוזנינו מקשיבה רוב קשב. כל היום אדיר ונורא, כל המולה ככל מחנה, ככל שדי בדברו. והכל כל שחל, ושאגת אריה, אדוני כאריה ישאג וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביאו. בהתחלה זה היה רק קול של זעקה, אבל אחר כך זה מתקבל קול של אריה ששואג על נביאו, על הר בית השם, על ציון ששמם, שואלים ילכו בו. ואומר הרב, אני מדלג כמה משפטים, והוא מחכה על מה רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננו, כי בניה ומבחר בניה בוניה איננו מן הבאים. השכינה בוכה למה מבחר בניה עוד לא באים. ואומרת, אוי לי שהחרבתי. והתור הגיע, מאורעות הימים כולם קוראים לנו בקול גדול. כל מה שקורה צריך להקשיב, אומר הרב. מאורעות הימים, תופן אל אקצה וכל זה, מה זה אומר לנו? והתור הגיע מאורעות הימים, כולם קוראים לנו בקול גדול, בני את עיר קודשך, זכור עם עולם, עם קדוש שומר אמונים, את שבועתך אשר על נהרות בבל נשבעת, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקים לא אזכרכי. ואז אומר הרב דבר מאוד מעניין, ואם את החלק הקל לעשות של השבועה הנה קיימת, לשונך לא דווקא לחיקך, כי את ירושלים במופיך זכרת ותזכור תמיד. אבל בעת אשר הימין כבר היא דרושה להיות יד פשוטה ונטויה לעשות מעשה בכוח וחיל, בימין עוז רוממה, החלק הראשון של שבועת עולמים זאת הנה הוא נטבע בחוזקה מבת קול המנהמת כיונה מחובות ירושלים, שמע ישראל ממזרח שמש עד מבואו, מכל הארצות אשר שם מודחת, ונטות פניך בכל עץ חפץ להשם בכל רגע, רצון והתעוררות געגועי קודש במקה לבבנו, היא נגד ירושלים עיר הקודש, עיר קודשנו ותפארתנו, אשר הילוך אבותינו. שמענה כל היונה המנהמת מחובות ירושלים, לשאגת האריה היוצאת, היוצאת מתוך בנייני הזרים השוחקים על משבטנו, על רפיון ידינו והתרשלותנו בעת הכושר, בעת יד השם נטויה לטובה, לאחל בפועל לבנות לנו את עיר תפארתנו, ואת בית קודשנו ותפארתנו, להרימה משוממותה, להתרה בתפארה, בבנייני חמד, במוסדי תפארת, בהוד יקרת קודש. אומר הרב, זכרנו את ירושלים בפה, זה נקרא, תדבק לשמי לחיקים, לא אזכרכי. אבל מה אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני? ימין השם זה הכוח לעשות. לא רק לזכור ולעשות תיקון חצות, ולא רק לבכות, אלא גם לקום ולבנות. זה נקרא, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. הימין זה המעשה. אומר הרב, לא מספיק רק לזכור את ירושלים בפה, צריך גם בפועל. יש ברוך השם עכשיו התעוררות, גם לעלות לבית השם, בתערה, במחנה לוויה, ויש עצות למי שלא נוהג לעלות, אז להשתתף למשל בסיטוט האבנים לבניין בית המקדש, שזה אין ספק, לכל השיטות אין בעיה בזה, ויש צדיקים שעכשיו מכינים את הדלתות להיכל בעץ, וקונים ארזי לבנון, בניהו, השם יברך אותו, כדאי לתרום לו, אפילו אתה תורם 80 שקל, אתה קונה ארז לבנון, לבנות את בית המקדש ממש. אתה עוזר לזאב, אתה לבנות אבנים, לזכר הנופלים, לא לזכר הנופלים, אבנים למקדש, אבני לבבות. אז אנחנו צריכים לשלב גם את התפילה וגם את המעשה, גם אם משכחי, חושב, תשכח ימיני,
זה במעשה, וגם תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכריך. נסיים מה שאומר הרב, הגיע הזמן שבו אנו צריכים להכיר את כל השם מכל המסיבות המתהפכות, מכל יצרי הלב, מכל תנועות החיים הפרטיים והכלליים, וכל השם בכוח קורא אלינו מחורבות ירושלים ומשמותיה, קומו בניי, בנו את הנשמה, קוממו את עיר הקודש והמקדש הנהרסה, זכרו מרחוק את השם, ירושלים תעלה לבבכם. אז אנחנו רואים שהרב מלמד אותנו להקשיב לה, להשגחה, לכל השם שקורא דרך המאורעות. זה יסוד גדול. אנחנו רואים שעכשיו האויבים נלחמים על השתלטותם, או נסים להשתלט על מקום מקדשנו, תופן אל-אקצה, זה אומר שזה דבר השם עכשיו. זהו לעומת זה עשה אלוקים. עכשיו השם רוצה לשוב הביתה, ורוצה שלא יהיה העבד כי ימלוך ולא השפחה כי תירש גבירתה, אלא הקדוש ברוך הוא המלך והמלכה יחזרו לארמון. ואנחנו מפה קוראים לכל עם ישראל, גם מי שלא עוסק לפי הרבנים שמתירים לעלות, אז תלמדו על המקדש, תעשו מה שאתם יכולים, תלמדו הלכות בית הבחירה, יש את הפירוש של הרב קניבסקי, דרך חוכמה, הלכה למעשה הוא עשה משנה ברורה על הלכות עלייה לרב, על בית הבחירה, הלכות בית הבחירה. תתרמו לבונים, אפשר לתרום לבניית הקורות, לדלתות, האבנים, הכלים, ותחזקו את ידי העולים. מי שרבותיו מתירים לו לעלות, אז תחזקו את ידי העולים. וללומדים ולאברכים שעולים כל יום, ושמחזיקים יום יום את קורבן התמיד, תמיד של שחר, את תפילת שחרי, תפילת בן של ארבעים, תפילת מנחה, זה כרגע התמיד שיש לנו, אז גם זה, כדאי שזה משתתפות של כל עם ישראל, לתרום משיבת הר הבית, מה שכל אחד יכול לעשות כדי להחזיק את הנוכחות של השכינה, שמעלה מי נוקבין, התעוררותה של חפץ של כנסת ישראל כלפי השם, ומוריד מים תחורין, חסד וברכה. כתל חרמון שיורד על הרי ציון, שם ציווה אדוני את הברכה חיים עד עולם. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכריך. לא עלית ירושלים עוד שמחתי, קומו נעלי ציון, ונבנה את בית השם אלוקנו. וברככם השם מציון, אך טוב החסד לעם ישראל.